אפשר להזמין שנדי? אפשר לקבל בירה? את לא קצת צעירה מדי בשביל לשתות אלכוהול? אפשר לשבת? אפשר להצטרף? יש לי שאלה אליכם. מתי ביקרת את סבתא? תגידי, מתי פעם אחרונה ראית את סבתא שלך? שלחת לה זר. לפני חודש. מבטיחה אותי. לפני כמה ימים האמת. שנה וחצי. לפני 4 שנים. יואו! האמת, לא נעים. יש לכם פה הזדמנות לשלוח ללא תשלום. זר פרחים, והם מאוד ישמחו, זו חברת לודבק בשיתוף עם זר פור יו. יש לך הזדמנות לשלוח לזר פרחים דרך אתר האינטרנט. כנסו לאתר ותשלחו להם. חברת לודבק, הם מגרילים מאות זרי פרחים כל חודש. זה נחמד, זה עולה כסף? לא, לחכות. יש באזור מודיעין. איך שאנחנו חוזרים, הוא שולח זר פרחים, סבתא שלו. אני אגיד לך את האמת, לשמוע את המבוגרים בורחים כל היום, כואב לי פה, כואב לי שם, זה רק מדכא אותי. נכון, אבל כואב להם פה, כואב להם שם, כי אתה לא מתקשר אליהם. המבצע גרם לי לרצות שסבתות שלי יהיו בחיים שוב. נראה לי עשית לסבתא שלי את השבוע עכשיו. עכשיו אני אזמין אותך לבירה.